הודעה, אלה דברי הרמטכ"ל היוצא כוכבי. בערב הוקרה למערך המילואים הודה הרמטכ"ל כוכבי לבנות הזוג והשתמש במילותיו של נחמיה לביא, השם ייקום דמו, שנרצח בעודו מסתער על מחבל בעיר עתיקה. נקודותיים. המתנדבת האמיתית היא אשתי שבעורף. היא שהמיסה על כתפיה לבדה את כל שגרת חיי, כל שגרת חיי הבית בימי הדרותי. הבעל יוצא לאימונים, האישה יוצאת לקרב. יש רמטכ"ל. האם בבחירות הקרובות לבחור בנועם למרות הסכנה שלא יעברו את אחוז החסימה? אני רוצה לבחור בהם ומפחד שהקול שלי יתבזבז. א', בעניינים פוליטיים צריך לחכות. יש הרבה שינויים ותמורות, הכל יכול להשתנות ברגע האחרון. ב', זה ברור שאין להם ארבע אנשים, אלא הם צריכים להצטרף למפלגה אחרת. ייחוד טכני. שיחד זה בטוח שיעברו. וגם אז, זה תלוי באיזה מקום מוצבים. באשר לשאלה העקרונית, האם עדיף ציפור ביד או שני ציפורים על העץ? האם באופן עקרוני לקחת סיכונים או לא? זה תלוי. אם זה דבר גדול מאוד וחשוב מאוד, שאם הוא יצליח, יביא ברכה גדולה, לוקחים גם סיכון גדול. אם לא, אם זה לא דבר חשוב, לא לוקחים סיכונים. מסכת סוטה, למדי עמוד ב', מלכותא דקטלא חד משיטא לא מיענש. מלך שהרג, גרם למותם של שישית מעם ישראל לא נענש. תוספות במלחמת רשות. הפסוק, האלף לך שלמה ומאתיים לנוטרים את פריו. יש לו 1,200, 1,000 נשארו, 200 נוטרים את פריו מתו. אומר הרב גורן, זה מלחמת רשות. מלחמת מצווה יוצאים, גם אם עלולים להרג יותר משישית, וגם אם עלולים לא לנצח בכלל. אלא כיוון שזה דבר גדול גדול מאוד, לוקחים סיכונים. אבל כמובן, לא לצאת למלחמה אם זה בטוח שנתאבד, זה לא מלחמה. אבל אם יש סיכוי שננצח, צריך לצאת. אותו דבר פה, זה דבר גדול, מפלגת נועם. אם יש סיכוי, כן, אם אין סיכוי, לא. סיכוי סביר, כמובן. יש סיכוי קטן, קטן, והוא לא אומר את הציוד, שמקסימום אז נצביע על המפלגת הציוד הזאת, זה לא רע, זה אפילו טוב. זה לא מייצג את כל הערכים. לא הבנתי, כנגד זה מה? כנגד זה מצביעים מפלגה שהיא גם טובה. לא, השואל הוא האם להצביע נועם כן או לא. אז אני אמרתי, אם יש סיכוי סביר, כן. אם הסיכוי לא סביר, לא. אתה אומר, יש חלופה סבירה. לכן אמרתי. אם זה דבר גדול,
נכנסים אפילו בסיכון. אם זה דבר קטן, עזוב. כנראה זה דבר גדול. כן. לא, אתה אומר בצורה הפגנתית. זה לא הפגנה. אנחנו בעד הפגנות, אבל זה לא הפגנה, אף אחד לא יתייחס לזה. מה? צריך לנסות כל פעם, אבל בתנאי שיש סיכוי או משהו כזה. טוב, אבל נחכה, ימים יגידו. אמרתי רק את העיקרון. הוא רוצה כבר להכין את הפתק כדי להשתמש בפתקים אחרים, לשים בקופסה כדי לרשום דברים. מה ההבדל בין עם ישראל? למה הכופר בעם ישראל יותר מאמין מהדתי של אומות העולם? ידוע. ההבדל הוא לא הבדל. לא מתחיל מהבדל התנהגותי מעשי, אלא נשמתי סגולי אלוקי. בנים אתם לשם, הם לא בנים לשם. בן זה בן. גם אם הוא חוטא ופושע, בן זה בן. יש לו גנים של האבא. ואנחנו, כמו בנים אתם לשם אלוקיכם, שישראל קדמו במחשבה של ריבונו של עולם. למה הכופר בעם ישראל יותר מאמין מהדתי של אומות העולם? זה בשני אופנים. א', כי נשמתו היא נשמה מאמינה. האמונה גנוזה בנשמתו. והדת באומות העולם, אותה אמונה לא גנוזה בנשמתו, אבל ברוך השם, הוא מתאמץ, מגיע. המשפט הזה נאמר בעל פה על ידי הרב קוק. הוא לא כתוב ברב קוק ולא באחרים, אבל הוא אמיתי. ב', בירורים ארוכים לגבי הדור הזה. שלושה בירורים. על במותינו חללים. הרמב״ם פוסק את הגמרא שהפורשים מדרכי ציבור לא מתאבלים עליהם. תנועת השומר שנהרגו. היו שומרים. אלא לא מתאבלים, אלא אוכלים ושמחים. אז אתה לא יכול לכתוב הספד. הוא אומר, זה לא נאמר על אלה, אלה אנשים מסורים לעם ישראל ונהרגו על קידוש השם. זה בירור הלכתי. בירור יותר עמוק, מאמר הדור. הדור הזה הוא לא רשע, הוא לא מושחת, הוא לא מבין. המחלה בשכל, במחשבה, הוא לא מבין מה אתה רוצה ממנו. בירור יותר עמוק, ספר אורות. הדור הזה מאמין, הוא לא יודע שהוא מאמין, אבל הוא מאמין. אם אתה מכיר אותו מקרוב וכן הלאה, אתה תראה שהוא דור מאמין. זה מתגלה במסירות הנפש ובבניין הארץ וכו' וכו'. רגילים לומר שהבחירה האלוקית בישראל היא נצחית. מה זה רגילים לומר? זה ככה. משום מעשה בחירים מצידנו יכול לבטל אותה, כמו שמסביר המהר"ל בפרק י"א בספר נצח ישראל. אם כן, איך זה שכשחטאנו במדבר, אז הקדוש ברוך הוא הציע להשמיד אותנו ולהתחיל עם חדש עם משה רבינו. אחרי חטא העגל, הניחה לי והשמידם. קושיה טובה שמתורצת בספר הזוהר, שם. הבן עשה דבר חמור מאוד. האבא הרים את ידו, לקוט אותו
בצורה נוראה ואיומה. אלא ברגע האחרון, האם עצרה את היד. והבן נשם לרווחה. רק הוא לא ידע שהאב והאם הם בעיצה אחת. הם תכננו שאבא יוריד את ידו כדי לאיים עליו, שיבין שזה חמור, והאם תעצור את היד. האב זה הקדוש ברוך הוא, האם זה השכינה, כנסת ישראל. אז אלא אומר הזוהר, משה רבינו לא למד את הזוהר הזה. הוא לא ידע. הוא חשב שאם השם אמר ישמיד, ישמיד. זה עם אחר. אבל אמינה של עם אחר מוסברת בסוגיה של מתן תורה, בריחות, באין היה. איך יש אב אמינה כזו? הקדוש ברוך הוא יכול להחליף מה שהוא רוצה. לכן הקדוש ברוך הוא אמר, הניחה לי ואחלב. הניחה לי, סימן שאפשר לא להניח לו. ויחל משה ועצר את היד. אותו דבר, אומר רבינו הרב סיודה, ישעיהו פרק א', כסין סדום, עם עמורה, אוי אנחם מצרי ונקמה מאויביי. אתם אויבים, אני אנקם בכם. בסוף, ציון במשפט תיפדה, משווע בצדקה, אותו עיקר. האם אדם שלא מתנהג יפה לחבריו, מפריע לישון בלילה, מתעצבן, אנא לא לדבר לשון הרע על ישיבות אחרות. מתעצבן, יכול לדבר על אהבת ישראל. ודאי יכול לדבר, אבל זה לא מספיק לדבר. יש שיטה בפוסקים שצריך לקיים. הרי הוא לא מקיים. היה כומר אחד, אמרו עליו, הוא אוהב את כל המין האנושי, אבל הוא לא אוהב אף בן אדם. לבד. ואצלנו אמרו, זה לא מספיק אהבת ישראל, צריך אהבת רב ישראל. כלומר, היהודי הפרטי המסוים הזה. אם לא, זה אמירה. זה שאיפה וכו' ספר מסילת ישרים. מתחיל בתיקון הפרט, אחר כך תיקון הכלל. חייל וצהל, קודם אימון הפרט. אימון הפרט, אימון כיתה, אימון מחלקה, אימון גדוד, אימון הזה. אז הם מתחילים בתיקון הפרט. מתי מסילת ישרים מזכיר תיקון הכלל? פרק י"ט בסוף הבאת עם ישראל. מתחילים, תיקון הפרט, ומגדילים, תיקון הפרט. ספר אורות, האמון המשפחתי, קודם תאהב את אשתך, אחר כך תרחיב. הוא צודק, כתוב באחד האחרונים, כי עניי עירך קודמים, והכי ענייה זו אשתך. אני אחר, אתה לא נותן, ימצא. אשתך אתה לא נותן, אז מי תמצא? אם כן, זה מתחיל בתיקון הפרט. מהפרט מרחיבים. לכל עם ישראל, לכל המין האנושי, לכל הגלקסיה. צריך לאהוב כל הגלקסיה. לא, רק על הגלקסיה שלנו. איזה אגואיסט. עוד 10,000 מיליארד גלקסיות. ככה. אבל אתה לא יכול להתחיל באהבת 10,000 מיליארד גלקסיות. קודם תתחיל בחבר שבחדר שלו.
האם מותר לאכול אצל חילונים ששומרים כשרות? האם אפשר לאכול אצל אח שיצא בשאלה ושומר כשרות? האם אפשר לאכול בכליו? זו אותה שאלה. השאלה, אם אני נותן בו אמון או לא. כי הוא לא בחזקת כשרות. אין לו חזקה. איבד את החזקה. סתם יהודי, דתי, יש לו חזקת כשרות. הוא לא עשה טעות. בסדר, עשה טעות, תיקן. אבל פה אין לו חזקת כשרות. לכן אני צריך הוכחות. אני צריך לחקור. לחקור היטב, כמובן בלי להליב אותו, כדי לראות אם הוא באמת מקפיד או לא מקפיד. אני חייב לי לחקור. אותו דבר אצל האח. אולי יש הלכות שהוא לא יודע. החילוני, אולי יש הלכות שהוא, לא, שהוא מזלזל, אומר, לא חשוב, לא חשוב. לכן, חייבים לחקור היטב, כדי להשתכנע. אתה לא יכול סתם ככה לסמוך. אתה לא יכול לסמוך, אין לו חזקת כשרות. זה, זה דיברנו. אם הוא לא אומר, אין שאלה. כל השאלה זה אם הוא אומר. אבל אולי הוא לא מכיר כל ההלכות. ואולי הוא מזלזל בהלכות. זה ודאי וזה. זה לא חשוב לא לעשות מזה עניינים. אתה צריך לחקור. כי אולי הוא לא יודע בדיוק, והוא מזלזל וזה. אם אתה חוקר. כן, שמת זה, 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 ואתה יודע שהוא לא שקרן, הוא איש ישר, בסדר, אבל צריך לחקור, מרדת לפרטים, הוא שאל גם על הכלים, הכלים לא טבולים. השאלה הזאת נשאלת לא רק ככה, יש דתיים, הם לא טובלים כלים. לפעמים ההורים לא טובלים כלים, אז מה יהיה? אפשר לצרף, כולות. א', השיטה שדין טבילה אינה על האוכל, אלא על בעל הבית. לא על המשתמש, אלא על בעל הבית. אני אין לי עבירה, לא יש עבירה. ב', אם יש לך, אתה קונה מיץ. תוצרת חול, כשר, בבקבוק של גוי. אסור לך לשתות בבקבוק. אז מה אתה עושה? נגיד, שופך לכוס. אז אם הוא נתן לי אוכל בכלי לא טבול, אני מוציא את האוכל, שם אותו, איפה? בפה. זה מתיר אם הוא שם לי בצלחת. אבל אני... לא יכול לשים את הלחץ. זה הנימוק השני. נימוק שלישי, כבוד הבריות. מסורת רבנן. מסורת שבת י' ח'. אם אני לא אכל, הוא יהיה הלב. נימוק רביעי, שכחתי. שלושה נימוקים. מה? אולי הכלי מה? היהודי יצר את הכלי. טוב, אבל לפעמים כתוב מאחורה, גם יכול להיות, made in Holland, אבל זה מפעל שם. יכול להיות. אם יבוא האויב על הנימוק האחד, הוא יהיה הנימוק הנותר לפליטה. אבל, אפשר להקל. בטיב הכלים. זכוכית ומתכת חייבים. פלסטי לא חייבים. יש מחבירים, אבל לא חייבים. לא, הרבה כלים מפלסטי, אפילו פה מכובד. חרסינה, לא חייבים. אלא מה דנו עם מצופה זכוכית? האם בגלל שמצופה זכוכית צריך להדביל או לא?
הזכוכית זה סתם ציפוי בטל לכלי, מחלוקת. צירוף, הרבה פוסקים התירו, אבל ימינו לא מכסים בזכוכית, מכסים בפלסטי. אם זה לא כלי מלפני 2000 שנה, לכן כלי פלסטי, כלי זכוכית, כלי חרסינה אפשר. יש כל מיני חומרים חדשים, דורלקס, פרוקולוס, ניפוקיש, תקווי. זה זכוכית צבועה. זה זכוכית למעשה. טוב, בתיאבון.